הרייג' שלי על באטלפילד 4. אני ממש מבואס שזה צריך להיות הסרטון הראשון שלי על המשחק הזה. רציתי שהמשחק יעבוד לי ואני אוכל לשחק בו. רציתי להיכנס ולהגיד, וואלה, דייס עשו עבודה מצוינת. רציתי ליהנות, רציתי באמת. אז מה אם רציתי? ברגע שהבטא נפתחה, נכנסתי ישר למשחק שנפתח, ומיד התחיל מסך טעינה. כולי מלא התרגשות, מחכה שיטען, ואז נתקע מסך טעינה ולא קרה כלום. ירדתי על מנהל המשימות וגיליתי שהמשחק הפסיק לעבוד. אז ניגשתי לעבודה ולנסות. מה הבעיה? בואו נברר. המקום הראשון לבדוק את זה היה בפורומים של באטלפילד 4 בבאטלוג. הייתה לי הרגשה שדי מהר יעלו על תלונות, בעצם כל התלונות התחילו לעלות, כי בסופו של דבר הבטא התחילה עכשיו וזה הזמן שזה יקרה. נכון, בבטא אמורות להיות בעיות מסוימות. בבטא יש בגים, יש כל מיני דברים שפוגעים בחוויה. אבל להיכנס למשחק ולגלות שהוא לא טוען בכלל? זה כבר רמה אחרת לגמרי של תסכול. בהתחלה, הרגשה הייתה הרגשה של עצבים קצת. ואז לאט לאט הרגשה הפכה לתסכול. ולבסוף, זה פשוט הגיע למצב של ייאוש. ייאוש מוחלט. כולנו יודעים שלדייס ייקח כמה שבועות טובים לתקן את זה. אם יהיה מזל, אז עד ההשקה הרשמי של המשחק זה יתוקן, ובמקרה הרע אני לא אוכל לשחק גם אחרי ההשקה הרשמית של המשחק. אני מודע לזה שלחלק מכם זה עובד, ואני שמח בשבילכם מאוד, אבל לצערי אני לא לבד בסיפור הזה, אני לא היחיד שזה קורה לו. אם תנסו להיכנס לפורומים של באטלפילד 4 בבאטלוג, אתם תגלו ש... יותר מ-2,000 שחקנים כרגע מדווחים על הבעיה שיש להם. זה אפילו בלי להחשיב את עשרות אלפי השחקנים שבכלל לא הגיעו לפורום. ושוב פעם, אני חייב להגיד שאפשר לצפות לבאגים ותקלות בבטא, אבל משחק שאי אפשר להיכנס אליו? זה כבר פאקינג מוגזם. אתם יודעים מה? אם זה הבטא חופשית, חינם, אז סבבה. אבל זו בטא שהם שיווקו בתור מוצר נלווה למשחקים אחרים שהם מכרו. זה מוצר שיווקי שהם הבטיחו, ואנשים שילמו עליו כסף, ועכשיו למלא אנשים זה לא עובד. בטא אקסקלוסיבית הם קראו לזה, ואני קורא לזה בדיחה אקסקלוסיבית. אם הדברים שלי נשמעים קשים, אז באמת תלכו לפורומים של הבטלוג ותראו אנשים כל כך מתוסכלים, אשכרה מקללים את דייס ו-EA בפורומים של עצמם. זה מצב סוריאליסטי, ואני מדבר איתכם על אלפי שחקנים. תיכנסו, תראו שם שפטרדים, אשכולות, עם 400, עם, סליחה, 800 אנשים שמגיבים, עם 50 עמודים של תגובות, פטרדים שלמים שנמחקים בגלל שאנשים מתחילים לקלל ולהיכנס לרייג'. בקיצור, לסיכום, אם אתם שואלים את עצמכם מה זה הגיימפליי ברקע הזה, איך אתה לא נכנסת למשחק וזה עובד לך, אז זה לא גיימפליי שלי, זה גיימפליי של אריאל, שצילם בשבילי וגם רינדר בשבילי את הסרטון הזה, ככה שתגידו לו תודה, באמת הבן אדם עושה פה שירות מצוין לקהילה ולכל מי שצופה בסרטונים שלי. וזהו, כדי שאני אוכל להעלות את הסרטון הזה, בעצם את הסרטון הראשון על באטלפילד 4, והוא עשה טובה לכולנו, אז תודה לאריאל. לגבי שאר הדברים אני מצטער להגיד שאני לא יודע מתי אני אוכל להעלות תוכן של באטלפילד 4, כרגע זה לא קורה עד שיהיה תיקון לקריסה של המשחק. בינתיים אני מאחל לאלו מכם שעובד להם המשחק, שתהנו מהמשחק, ולאלו שלא עובד, תחזיקו מעמד וזהו, אני איתכם בבוץ הזה, אז תתעודדו, אתם לא לבד פה. בינתיים שיהיה המשך יום טוב, ונתראה בפרק הבא, בתקווה שזה יהיה בעוד כמה ימים. יאללה ביי.